היי, שלום לכם. שאלתם את עצמכם מדוע המגילה נקראת מגילת אסתר? מדוע לא מגילת מרדכי ואסתר? או אפילו מגילת מרדכי? האיש שבעצם מביא את אסתר, גילה למלך שרוצים להרוג אותו, שלח את אסתר לפגוש את אחשוורוש, להתחנן על עם ישראל. אני חושב שהנקודה שחכמים ראו צורך שהמגילה תקרא על שם אסתר, כי אסתר היא זו שחוותה את הקושי הגדול בלהגיד ואני לא נקראתי על המלך 30 יום. בחוויה של אסתר היה איזה חסם שאי אפשר לעבור אותו. מרדכי לא ראה את זה ככה, ובסוף כשאסתר באה ואומרת אני עובר את החסם הזה ואני יודעת שאחת דתו להמית מי שיגיע ללא רשות של המלך, והיא זה שעושה את הפעולה הזאת נגד ההיגיון, נגד השכל, זכתה ונקרא על שמה המגילה. לכולנו יש חסמים, כולנו יכולים לראות את הפחדים, את הקשיים, את החששות באישי, בזוגי ובמשפחתי. אסתר אומרת לנו, תעשו, תתמודדו, תיזמו, תצליחו. בהצלחה.